יורק טיימס דיווח היום כי מפקדים בכירים בצהל מעוניינים בהפסקת אש בעזה גם אם חמאס יישאר בשלטון. לפי הדיווח, אותם מפקדים מאמינים כי הפסקת אש היא הדרך הטובה ביותר לשחרור החטופים. סגן ניצב בדימוס אופר שחר, מומחה לניהול משא ומתן, מנהל חטיבת ניהול המשברים בחברת אורן, שלום לך, תודה שאתה מצטרף אלינו. טובים. אז אתה חושב שכפי שאמרו אותם מפקדים לניו יורק טיימס, הפסקת אש היא הדרך הטובה ביותר לשחרור החטופים, זו לא כניעה לחמאס? ראשית, אני מניח שקציני צהל לא התראינו ישירות ולא אמרו עד כדי כך את מה שהם חושבים. אני יחד עם זאת חושב שצריך להתייחס לתהליך המסע ומתן כתהליך שהוא חלק ממכלול של דברים. בין השאר עומד בקצה הקשת הנושא הצבאי. עכשיו, האם זה עוזר או מפריע לנושא העסקה המתבשלת או עסקה עתידית? זו כבר שאלה הרבה יותר רחבה. אני הייתי רוצה להפנות אצבע וזרקור דווקא אל נקודת המבט של החמאס לסיפור הזה. כי מה שאנחנו רואים זה שהחמאס מתחיל לאבד לאט לאט את הנכסים שלו. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על האחיזה החמאסית בעזה, הרי שהיא הולכת ונעלמת. כן. יש לזה כמובן השפעה מכרעת על נושא המסע ומתן. מאידך גיסה, לחץ יותר מדי מוגבר עלול להביא באמת לנקודה שבה, באופן פרדוקסלי, אני אומר את זה, הם יגידו תמות נפשי עם פלישתים, ואנחנו לא רוצים להגיע לשם. כלומר, אם לסכם רגע בשורה התחתונה, הנושא הזה של האם ללכת להפסקת אש או לא, האם הוא מחליש או מחזק את נושא המסע ומתן, זה באמת שאלה רחבה. אם אתה אומר שחמאס באמת ככה נמצא בקצה גבול היכולת שלו, מבחינה צבאית לפחות, זה משפיע אבל באיזשהו מקום, אתה חושב, על הגישה שלו למסע ומתן עם ישראל? בהחלט, בהחלט. אני חוזר ואומר דברים שאמרתי בעבר, אנחנו לא, כנראה לא מנהלים את המסע ומתן ישירות עם הבור של סינואר. צריך לזכור שיש פה שתי אג'נדות שלא בהכרח מתחברות. האחת זה חמאס חול, שהיום הנייה נמצא מחוץ לעזה, הוא מנסה לקדם משהו שיגן על העם שלו, כי הוא גם מסתכל על היום שאחרי. לא ככה דברים, ככל שאני מבין, בצד הסינוארי של ניהול המסע ומתן. כלומר, אין פה חשיבה מה יהיה ביום של אחרי, מה ההישגים שאנחנו רוצים להשיג. יש שם איזה מין, כמו שאמרתי, סוג של תמות נפשי עם פלישתים, ושוב, אני משתמש בביטוי הזה בהפוך על הפוך, yeah. אבל אני חושב שבאמת גם הם מבינים שהם מגיעים כנראה למקום הקצה שבו הם עוד יכולים למשוך את זה. ומה בנוגע למשל השחרור של מנהל בית החולים שיפה אתמול? יש מי שיגיד שאולי זו מחווה הומניטרית שיכולה לסייע לישראל? תראה, ישראל לא יכולה להתעלם ממה שקורה במעגל העולמי. כלומר, בין אם זה נעשה מתוך חשיבה מוקדמת, או בין אם זה נעשה... כי אין מקום בבתי הכלא. כי אין מקום בבתי הכלא. אני חושב שבסוף השאלה מה ישראל עושה עם זה. גם החיבור אגב של החשמל. ברור לנו שישראל צריכה את הקלפים האלה בזירה הבינלאומית, כי בסוף זה גם מתחבר לעולם המסע ומתן. אלה אותם, מה שאנחנו קוראים מנופים בעולם המסע ומתן, אנחנו קוראים להם מנופים שאיתם אנחנו יכולים לקדם את הנושא. צד שני, תמיד יבוא מי שיגיד לך שהמנופים האלה למעשה, אתה יודע, משאירים את חמאס בשלטון, מחזקים את חמאס, למשל עם החשמל הזה, למשל עם המים וכולי, ובעצם נותנים לו יותר קלפי מיקוח. אני חוזר ואומר, מסע ומתן זה תהליך שאין בו, זה לא מתמטיקה, זה לא פונקציות שבהם יוצאת איזושהי תשובה. בטח מול ארגון כזה. בהחלט. אבל אני אומר עוד פעם, בסוף ישראל מנסה לקדם מסע ומתן כחלק מאיזשהו תהליך גדול. ויש בזירה העולמית הרבה מאוד שחקנים חזקים, יש את ארצות הברית, יש את הקטרים, יש את המצרים כמובן. ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו עוזרים להם לעזור לנו. עכשיו, שוב, אני חוזר ואומר, האם החיבור החשמל הוא דבר חכם, כן או לא, לא אנחנו נדע להגיד את התשובה. אנחנו כן יודעים שאנחנו חייבים להשתמש בזה לטובתנו. אוקיי, בוא נעבור רגע לצפון. גם שם אנחנו מנסים לנהל סוג של מסע ומתן עם מתווכים. גם קטרים נכנסו לסיפור הזה השבוע לפי דיווחים. גם עמוס הוכשטיין, המתווך האמריקני, שם במטרה להגיע לאיזשהו הסדר מדיני שיזיז את חיזבאללה, ירחיק אותו עוד יותר מהגבול. אנחנו יודעים שלבנון לא נמצאת במצב טוב, המדינה הזאת במצב של מלחמה, יש מי שמזהיר שתקרוס באופן מוחלט. אתה חושב שישראל משתמשת כמו שצריך בכלי הזה של אפשרות של קריסה של לבנון? אז רגע לפני שאני עונה ישירות לשאלה הזו, אני רוצה רגע לקחת ככה באיזה זום רחב על לבנון ולומר משהו.
החיבור הזה של חיזבאללה וחמאס, עליו אפשר לשאול, הילכו שניים יחדיו בלתי אם נועדו. אני לא רואה פה איזשהו חיבור, לא אידיאולוגי, לא רעיוני. החבר'ה מהצפון הם חבר'ה שיעים שהם בעצם שלוחה איראנית, והחמאס זה מכבר הוא לא חלק מהסיפור פה. Mm-hmm. אבל בהתייחס לשאלה שלך, אנחנו צריכים להסתכל על לבנון באמת בהיבט רחב. החל מ-2019, אני לא אעשה פה הרצאה בנושא כלכלה, אבל החל מ-2019, לבנון נמצאת בקריסה כלכלית. היה לו את הפיצוץ כמובן, בנמל בביירות, שהחריף את המשבר הזה. בהחלט, ואחרי זה ב-23 היה לנו את הפיחות של 90%. אני לא חושב שיושב סינואר, והוא בוגר המחלקה לכלכלה באוניברסיטה, ואומר לעצמו, רגע, אז אם ככה, אז אני לא אעשה מלחמה. אבל... נסראללה, אתה מתכוון. סליחה, נסראללה, בהחלט. אבל אני חושב שדווקא בעולם יש מי שכן רואה את הדברים האלה, ואומר, אם ישראל תצטרך להגיב בלבנון, זה יגרום לקריסה. ואם זה יגרום לקריסה, לא יהיה מי שישלם. לא יהיה מי שישלם כל כך בקלות את ה... זה נזקים כלכליים למדינה ברמה של קריסה. בינתיים אנחנו רואים שהניסיונות הבינלאומיים להביא לאיזשהו הסדר לא ממש צולחים. נכון. אולי אם חיזבאללה בכלל משתתף במשחק הזה, זה גם עניין. נכון, אבל יחד עם זאת, אנחנו גם לא רואים איזושהי התקדמות מעבר לקווים שכרגע לכאורה נקבעו בין ישראל לחיזבאללה. כן. זאת אומרת, איפה זה עומד בדיוק, אנחנו לא יודעים להגיד, אנחנו כן יודעים להגיד שישנם תהליכים. ואני רוצה בעניין הזה לומר ככה, תראה, מסע ומתן, בין אם הוא מדיני, עסקי, צבאי, בסוף הוא תהליך ארוך, מייגע, עם עליות, עם הורדות. כל עוד הוא מתקיים, כל עוד יש איזשהו שיח, כל עוד קורה משהו, זה המצב הטוב מבחינתי. כן, אנחנו כותבים פה, תודה, בדרך לעסקה, בכותרת, ואנחנו כל כך הרבה זמן, תודה, בכותרת, בדרך לעסקה, אבל כפי שאתה אומר, הדרך היא מאוד ארוכה במקרה הזה. עופר שחר, תודה רבה. תודה רבה לך, תודה רבה לכולם. תודה.